תשמעו אותו מה הוא כותב הלאה. נכון, כשיוצאת השבת, יש לנו הרגשה של... רקנות. רקנות. למה? וביום השביעי שבת, וינפש, ככה קראנו היום, נכון? שבת וינפש. אומר הזוהר הקדוש, מה זה וינפש? וינפש. השמיים יתרה, יוצא. וינפש. וינפש, מחלק את זה לשתיים. וינפש. רגע, מה זה וינפש? כי מי נפגע פה? הגוף. אז מה צריך להגיד? וי לגוף. למה וי לנפש? הנפש היום רוצה תרוח. כל מה שגשמי... אומר בין נפש, אומר הזוהר, שרוח באה, נכנסת לתוך העניין של הגוף עם הנפש, ובמוצאי שבת הרוח הזאת הולכת. לכן בין נפש. מי נפגעת? הנפש. כי היא הצטרפה אליה הרוח, ועכשיו היא לא נמצאת איתה. וכיוון שלא נמצאת איתה, אז היא נפגעת. ולכן באי נפש, באי נפש. תשמעו מה הוא כותב על הדבר, תשמעו. בשעה... באי זה שבע. באי זה שבע. ואביוד זה שבע. איך? ואביוד. 16, לא? ואב? לא. נגמת רקנה. אז אם כן, תשמעו מה הוא כותב. כאשר מאיר הבוקר, עמק הדישה מקדמי לבי כנשתה בלבוש יקר, בחדמה. העם הקדוש, לובש בגדים יקרים, לכבוד שבת חודש, ויוצא לבית הכנסת, בחדמה. מתעטר על בעטר הקדישה דין, אלא באור אחד יקיים עליי ולתת התעטרים, באותה רוח, הקדושה שמתעטרים עליהם מלמעלה למטה. ומשבחים בשירים ותשבחה וסדר קדוש בחל לעילה. נכנסים בית הכנסת, משבחים בשירים. אז אם כן, תראו מה הוא כותב. וסדר קדוש בחל לעילה ועל אין תתאים כולו בחדווה מתעטרן כולו כחדה. פתחי אלאי ואמרי, זכאי נתון עמה קדישה בערה, דמעריכון, אתר עלייכון. זאת אומרת, לובשים בגדים יקרים, מתארגנים בשמחה ובהתלהבות, בחדווה, באים לבית הכנסת, נכנסים לבית הכנסת ועורכים שירות ותשבחות לאשר. לא כמו כל יום חול, מיוחד. הללויה, הללו הנשם, הללו במרומים, ואחר כך בשירה. כל קטע שצריך, שרים אותו בהתלהבות, בשמחה. ועילאין תתאין כולו בחדווה מתעטרון כולו כחדה. זאת אומרת, כולם, כמו שפה, כך העליונים מתעטרים ושמחים עם העם הקדוש שיוצא בחדווה לבית הכנסת. עכשיו תראו מה הוא כותב על העניין. התפילות של שבת, תלת צלותין השתכחו והיומה לקבל תלת שבת. שלוש תפילות ביום הזה של יום השבת. וקמו וכולי אחד. כיוון דעלו, עם הקדישה לבית כנשתה, כיוון שעכשיו, הנה, העם הקדוש נכנס לבית הכנסת, אסור להשתדלה אפילו בצורך בית כנשתה. מהרגע שנכנסים לבית הכנסת, אומר הזוהר הקדוש, אסור להתעסק אפילו בענייני צורך בית הכנסת. אלא, במילי תשבחן וסוד הבורתך כדך חזלון. במילים, מתשבחות, להשם יתברך, מתפללים, כמו שראוי להם. ומאן דאשתדל במילין אחרנין, ומי שמשתדל, לא בצרותה, לא באורייתא, לא בעניינים של בית הכנסת, לא בשירות, לא בתשבחות, בעניינים אחרים, ובמילין דעלמא. שימו לב מה הוא כותב עליו וזה מבהיל. דאי הוא ברנש דקה מחלל שבתה. זה נקרא מחלל שבת. ותראו מה הוא אומר עליו. לתלה חולקה בעמה בישראל.
עד כדי כך אין לו חלק בעולם. הנה, אני קורא לכם, מה אני עושה? אין לו חלק בעם ישראל. ולא רק זה, תרן מלאכין ממנן על דה ביומה דשבתה. יש שני ממונים על הדבר הזה ביום השבת. ואינון, שבו ידיון על רשי ואמרי. שמים את ידיהם על ראשו של אותו אחד, שמתעסק במילין החרנין, כמו שאמרנו. ואמרי, ואי לפלניה, דלת לחולקה בקודשי הבריאה. אוי לפלוני, שאין לו חלק בקדוש ברוך הוא. לא רק מחלל שם. אין לו חלק חס ושלום לבוראון. ועל דם העין ישתדלה בסלוטה ושירים את השבעין דמריון ישתדלה באורייתה. אז אתם רואים מה זה כוח. לכן, נראה, אנחנו באים עם כל הכבוד. הוא תיאר, איך הוא תיאר את העניינים בהתחלה? באים בחדווה, בהתלהבות, לובשים בגדי יקר, מתקלחים, מסתדרים, מכינים את עצמנו ובאים בשמחה רבה לבית הכנסת. ואז יצר הרע עובד. כמה אנחנו מדברים על זה? אסור לדבר בתפילה. מברכים, עושים ברכה מיוחדת לכל אלה שלא מדברים. אלה שלא מפרעים. כמה? איזה כוח יש לו? איזה כוח שלילי אדיר. מה לא משתדלים עם הדבר? תראו מה הוא אומר, אני מאוד התחבטתי עם עצמי בכלל להזכיר את זה. חייב להגיד את זה כל הזמן. יאללה, יש לו, והוא מדבר על מה? מילין החרנין? אפילו בענייני צורך דבק הנשתה. לפעמים מה הוא מפתה? הוא בא ואומר, מה אתה עושה עכשיו? מה אתה מדבר? אתה רוצה לסדר איזה משהו של בית הכנסת. מה יגיד לו? אחרי שהוא רואה אותו, שהוא מתלבש יפה ומנקי, ובא שירים, תשבחות, עניינים, זה. מה יגיד לו? מה? אז ימצא לו. בתחבולות, תעשה לך מלחמה. למה? כי הוא, זאת העבודה שלו. אז הוא בא, לא, יש צורך פה, עניינים, יש זה וזה. ואז יוצא בעוד רב, ועושה את זה בכל רם, שכאילו, תראו, אני מטפל בעניינים של בית הכנסת, וכאלה, ו... ותראו מה הוא כותב על. אז מה הוא יגיד על מי שזה לא בצורך בית הכנסת, שסתם מדבר הבלים וכפרת העולם דברי חולים. עדיף שלא יבוא לבית הכנסת. לכן, אנחנו מגיעים, שומרים את עצמנו, באים בשמחה, באים בהתלהבות, נכנסים לבית הכנסת, בשירים, בתשבחות, בהלל, לקדוש ברוך הוא.